אוקיי, תודה תודה נעמי, מקסים. יש לנו עכשיו הפתעה לכל האורחים. ריקוד מזרחי, נועה תתחיל, הרקדנית המהוללת, ואחריה הרקדנית המהוללת לא פחות, הדר. קבלו, קבלו אתכם. אני רק רוצה להגיד לפני זה שזה לא פשוט לי להופיע לפני כל החברים של ההורים שלי ושתאריך את זה משהו בגנים הפולנים קיבלת שגם אני מתרגשת וזה, אז נראה לי ששם יהיה לי יותר מקום רבנו חיתלנו עליך